היום זה יום עצוב לעם ישראל וליהדות כולה. ערב בו, ערב קשה. זה הערב של תחילת יום השואה, וכולנו מזדהים עם כל אלה שנכחדו ונרצחו על לא עוול בכפם, רק בגלל שהם היו יהודים. ואנחנו שמחים שנשארו כאלה שעברו את השואה והצליחו לשרוד, אבל אני מאוד כועס על המדינה שהיא מזניחה את השורדים, ושיש רבים מאוד שהם חיים על פת לחם ואין להם אפילו כסף לקנות תרומות. אני מאוד מקווה שהממשלה החדשה ייקח את זה ותכניס לסדר העדיפות. אז אני מצדיע.